שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר עבר אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל העיר הזו ממה אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשר שבו אני אמן צר ואף אחד לא אישים לי קשר פרופסור של הבריכה אבל אין במים ערום על הבמה וכולם תקים לי את העיניים שרוצים אומרים לי יאללה בוא שזה מגיע לכסף פתאום הבוס לא פה אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד שום דבר בטוח הרבה התפקויות שבא לי להקיד קפה שחור סיגר דבלי סקס רופרי מי אני מה אני מה מה אני רוצה להיות נשא את היד וזורק את הקוביות חותך את החיים בלי לעובד מסתיר סימנים שהולך להתמודד עציתי צמחולי בסוף תורף בשר הבטחתי להציל או לוותר על שום דבר חשבתי איזה קריסטור יסדר לי את הקופסה מוצא עוד תירוץ זה נשאר על הקופסה לחבד שם לקשר גם בקשע 40 נאחר שבי פגישה ומאשים את הפקקים חולה על כדורגל אבל לא רואה משחק הלכורים מה שלא עבר אני דוחף מבט רוצה להיות שמח אבל איך זה עצום הראש שלי קרח וזה נושא קרוב רציתי ללמוד חמש שפות לפחות בסוף אני לומד לעשות לי הנחות בילויים תענגות בחורות לא חסר עצם חסרה לי אחת ומהר אני לא צבוע יש לי כושר הסתגלות לא אני לא משוגע אבל לא תזיק להסתגלות לשתוק, לא לדבר, להביא סגנון אחר, לא למהר, לא לחתן, רוצה להתחתן אבל, לא להתבגר, רוצה לעשן אבל, לא להתמגר, עמוק בתוך עשור הרביעי לחיי, ועל כל השאלות עוד עונה באולי, טוב לך אולי, רע לך אולי, מבסוט אולי, עייף אולי, רעב אולי, אנשים בגיל שלי עושים הון, אני עושה ביד וממשיך לרדות, חבר'ה בגילי מנהלים את העולם, אני יושב מגרבץ, שונא את כולם, אין לי כוח לקום, אין לי כוח לישון, אין לי כוח לטלוויזיה, לדיסקים, לרדיו, לעיתון, קטונתי מנסות לקלוט, מה עליי עובר, לא בא לי לשתות,